תדבר איתי, תראה, אנחנו נביא לך את הווי נאמבר ואת הפין קוד ותגיד לי מה אתה מזה. כן, אם זה עובד, זה חזק. איך אתה מסריכה? כן, ניסן תדע, רובם זה 5523. כן. זה כמו מאסטר פין כזה. גם על ניסן זה אומר לך שים וי נאמבר ויצא לך פין קוד? סתם משחק, צ'וטה רציני. רוצים ללכת למקום? רוצים קוקי? לכו למקום. יאללה. איזה גוד בוי. דאון. גוד בויז. תחכו, אני אביא קוקי טוב. אתה תגיד שלום לאמא שלך. תודה. תגיד שלום לאמא שלך. תעשה לפרצוף עצוב. דאר לא מבין איפה הלך הקוקי, אמרו לו יקה קוקי. תעשה ספיק, ניתן לך קוקי. זה ספיק, סטאר. סטארצ'וק, ספיק. ספיק, לאוד. אוקיי, זה יותר טוב. לאוד. ספיק. ספיק. גו בוי. צ'ודה, אתה רוצה להגיד משהו? תקחי אותי מפה, אלה משוגעים! תראי פה אני חי! אתה רוצה קוקי, נכון?